מקצווי אותה שכונה דרומית בית אבי חוזר אל חלומי עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת בית אבי חוזר אל חלומי עם שעות יפות של חסד והקיץ במרפסת בית אבי חוזר אל חלומי בין שקים על המדרכת שמהם הביא פת לחם שם עומד הוא בין הדוכנים אבי יושב אל השולחן בין ימי החול ויום של חג בתפילות של בינה שרה להיקרה, מזל טוב בגייך לגיל 50 עוד רגע אני שם, אוהבת את החמון שאולה שרה חברתי היקרה, מה ברכך? 50 שנה לא הולך ברגל נתחיל מהזיכרונות. הזיכרונות שלנו היו כל הזמן בים, בחוויות, בכיופים. אני מנסה לצלם את השמש שאת כל כך אוהבת. אני רוצה לברך אותך שתמיד יהיו לך עוד חוויות. שבעזרת השם תהני ממשפחתך שנים רבות וארוכות וטובות. שתראי הרבה שקיעות רומנטיות ומרגשות. כמו שראינו ביחד ושהחברות שלך עם טי ועם כולם תימשך לשנים שמחות רק טוב ורק אושר אוהבת אותך ומאוד מאוד מאוד מתרגשת כל חודש לדבר איתך באהבה רבה נשיקות ומזל טוב שרה אני כל כך מתרגשת בשבילך אני יודעת שאנחנו במרחק מאוד גדול, אבל הלב מאוד מאוד קרוב, אני חושבת עלייך. להגיע לגיל 50 זה לא דבר פשוט, כתבתי לך משהו קטן. לשרה חברתי היקרה, מאוד מרגש להגיע לגיל 50. בעיניי את עדיין בת 16, בנפשך ובליבך. הזיכרונות מציפים אותי מימי אמנה. אני רואה אותך מתחברת עם כל הבנות וכל הסובבים אותך בהרמוניה מושלמת. תמיד מחייכת ותמיד עוזרת, אהובה על כולם ואוהבת את כולם. אני רוצה לאחל לך שתמשיך להיות כזאת עד 120. שיהיו לך חיים ארוכים וטובים עם כל בני משפחתך המקסימים. שתמשיכי לרוות נחת מהם. ושתזכו את ובעלך לראות את כולם, חתנים וקלות עם צאצאים לרוב, שיהיו דומים לכם בתורה, במידות, במעשים טובים ומכל הבחינות. שהשם יברך אתכם וימלא את כל משאלות לבכם לטובה. הייתי רוצה להשתתף איתך ברגע זה ולהיות איתך בשמחה, אבל בליבי אני איתך. אוהבת אותך. להתראות. שרה יקרה, חברתי אהובה. מאחלת לך לגיל יובל, שתמשיכי להיות פשוט אותה שרה, לא פחות ולא יותר. מקסימה, אוהבת, חברה טובה, אימא נפלאה. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, שתמשיכי להפיץ רק שמחה ורצון לעזור ולסייע לכל מי שנקרא בדרך שלך. אוהבת אותך המון! היי שרה להם, מה נשמע? הרבה מזל טוב, עד 120. בריאות, נחת, שמחה... או פרנסה, מזל, כל הטוב אני מאחלת לך, שיהיה לך הרבה מלא מלא מכל דבר בחיים שלך, והרבה נחת מהילדים, את 120 שנה, הרבה נשיקות, אוהבת אותך, מתגעגעת מאוד, איריס, מזל טוב. יקרה,
יקרה, מזל טוב, הרבה אושר ושמחה, בבריאות עם כל המשפחה. תמשיכי להיות חברה טובה ומקסימה ופעילה. אוהבת אותך, נחמה. שרה לחברתי היקרה, את השביל שלך את בנית בצורה נפלאה, יצב וקישטת, ויחד עם אליקו בניתם בית מקסים וילדים מדהימים, ילדים נהדרים, קלות מקסימות ונכדים כן ירבו בעזרת השם. אני מאחלת לך שרה שיהיו לך חיים טובים, מלאי בריאות ונחת, והתגשמו כל משאלות ליבך לטובה. אוהבת אותך מאוד. עוד יש להגיד על השביל שרה, אלעד, ירושלים, בר אילן, לימודים, ילדים, שיהיה לך עוד הרבה שנים רבות, בשמחה, באהבה, באושר. מאז שנפגשנו היה לי ברור שזו התחלה מתוקה של סיפור. מרגע לרגע הבנתי יותר שכאן זה התחיל ולא ייגמר. רוצה להגיד לך כדאי שתדעי, אני בעננים כשאת לצידי, וגם ברגעים שאני לא איתך יש מי שלנצח אוהב רק אותך. ואין בעולם עוד כזאת אהבה כמו אז בתנך, כמו אדם וחווה. אני רוצה שתדעי זה מכאן עד הסוף, בטוב וברע אני אמשיך לאהוב. אמרי לשמיים איך אצא את הים, אליך אחרייך עד סוף העולם. רוצה שתדעי זה מכאן עד הסוף, בטוב וברע אני אמשיך לאהוב. אמרי לשמיים איך אצא את הים, אליך אחרייך עד סוף העולם. לאשתי היקרה, שרה. כן, אני עושה את זה במשרד היא מדהים, כי ברירה אחרת אין לי. כל מקום שאני אנסה לעשות את זה, את תמיד לצידי, את תמיד לידי. אז ככה שאין הרבה ברירה. וצריך לעשות את זה בהסתר, כי זה חלק מההפתעה. מה אני אגיד ומה אני אומר בהגיעך לגיל 50? את כל עולמי. אוהב אותך, מעריך אותך, שמח. שזו עד שזו לצידי לאורך כל הזמן הזה. 50 שנה זה יובל, וכידוע ביובל העולם מתחיל מחדש, וגם את מתחילה מחדש. גיל 50 זה לא גיל שהוא מאוחר מדי, אלא זה אפילו עדיין לא אמצע החיים. אני אומר לך את זה כי אני עברתי את זה לא מזמן. אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שנמשיך לאהוב, שנמשיך לגדל את ילדנו בנחת ובאהבה. בעזרת השם נשריש את זה גם לנכדים, אושר והנכד הבא בעזרת השם, ועוד הנכדים שיבואו אחריהם, ושיהיה ככה בעזרת השם לאורך כל הדורות. החינוך, ההשקעה, המילה הטובה שלך, גם לי, גם לילדים, גם לקלות, וכל מה שאת עושה, הכל בא מאהבה ומתקבל באהבה. אז אשתי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך. את שאר הדברים אני אגיד לך בארבע עיניים. מזל טוב, אהובתי. מי את כולי עוטפת
טוב, אמא שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב. אני אוהב אותך מאוד, מודה לך על כל מה שעשית בשבילי כל החיים. אין ספק שבלעדייך, וכמובן אי אפשר לשכוח שגם בלעדי אבא, אני לא בטוח שהייתי פה, לא רק בטיול ג'יפים הזה, בכלל במעמד הזה שלי בחיים, עם אישה וילד. אמנם הילד לא בסרטון, אבל אנחנו נשלח לכם גם סרטון שלו אחרי זה שהוא מברך את סבתא. כי לימדנו אותו רק לברך את סבתא בינתיים, לפני שהוא אומר אפילו אבא ואמא. אז שוב, מה נאחל לך, אמא שלי היקרה, שיהיה לך המון המון מזל טוב, הרבה בריאות, עושר, הצלחה בחיים, שתזכי לראות נכדים ונינים, ובעזרת השם, שיהיה לך רק טוב כל החיים, שתמשיכי לחיות עם אבא שלנו היקר, בשמחה ובאהבה כל החיים. אתם באמת דמות להערצה מבחינתי, וזוג להערצה בכלל, שאפשר ללמוד ממנו המון. אז שוב, נסכם בזה שאנחנו נורא אוהבים אותך, ומאחלים לך באמת המון מזל טוב. אוהבים מאוד, עמית, אושר, ובניך הבכור והקטן איתמר. ביי ביי. אנחנו רוצים מעליינת אלפים נכדים, מעליינת. רק תחבקי לי ותראי מי יקרה מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי לעולם, לעולם. אמא יקרה, המון מזל טוב, עד 120, באושר, שמחה, נחת, בריאות, ורק טוב. מאחל לך הרבה נחת מכל הצאצאים, ילדים, נינים, נכדים, כל מה שיבוא ושרק יבוא. תישארי מי שאת ומה שאת, מלכה שלנו, באמת. זכינו באמא המושלמת, כמובן לצד האבא הכי מושלם בעולם, שכל כך טרח חודשים, ואני לא מגזים בשביל היום הולדת הזאתי, אז שיהיה המון מזל טוב, אוהב אותך מאוד. שרה, אהובה שלי, תראי, התייפייפתי לכבודך, אהבתי את הפיג'מה, שמתי סמלה, שמתי אודם. שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, אוהבת אותך המון, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, תמשיכי להיות החמה הכי מדהימה בעולם. מודל לחיקוי שלי כמובן, כולם יודעים את זה, מעריצה אותך, מתגאה בך, אין כמוך, אוהבת אותך. בלי צל של חרטה בנשמתה אליי קרובה אמא יקרה, אף פעם לא נשברך, אף פעם לא טועה את הדמעה שלי מוכה, אמא. שלום. אהלן, שלום. אנחנו בשביל ישראל נתקלנו פה 12 חבר'ה לשבת. אין לנו איפה לעשות שבת. כן, כן. שרה! שלום. חדשה באלת, ואין לי חברות פה, אז... הבנתי. אמא? שלום. שלום. קוראים לי ששיק ואין לי אמא. וואי, הבנתי. שרה? היי. שלום. קוראים לי נעמה, אני...
בחודש שישי, ואני חושבת שהוא בואו עושה גאפסים. יש פה אחות? כן, כן, בואי. שרה? הקציבו לנו דקה כדי לעשות לך מחווה, וזה לא מספיק. שרה, אנחנו אוהבים אותך! את הכל, אנחנו אוהבים אותך מאוד. תחבקיני ותראיני יקרה למי כולם, אל תשתני לי, אל תלכי לי לעולם, לעולם. את הדרך את יודעת, אל הלב. אני מכילה, אני באמצע הסוני, אבל אני עושה לדברי, זה שיהיה לו מזל צבן מהמסים, אוהב אותם נשיקות, תראי את הכל של מסים, סלמי אותו, סלמי בובה. לא, סליחה, אם אוהב אותם, משיקוש. הערה שלי, מזל טוב עד 120, 50 זה לא צחוק, זה מספר עגול, יש לך עוד חצי מהחיים לפנייך. תזכי להגשים בהם את כל המשאלות שלך, לזכות לראות נכדים, הרבה נינים, ובעזרת השם שיהיה רק טוב, והרבה טוב, אוהב אותך מלא. החיים שלי, מזל טוב, בת 50, כבר סבתא, משתי הבחינות, רק בריאות, אושר, עוד אושר, מלא אושר, ותהי סבתא טובה, אמא טובה, תמשיך להיות אמא טובה, תודה על הכל, את מושלמת, עד 120, אוהב אותך.